לקחתי את ריו לעשות את בדיקות הדם שלו של גיל שנה, ואני הייתי בטוחה שהכל בסדר גמור, עד שבעצם קיבלתי טלפון ממש ממש מלחיץ מאחות של קופת חולים. היא אמרה לי, קיבלנו את התוצאות של בדיקות הדם שעשית לריו, ואת חייבת לקבוע תור במיידי לרופא שמטפל בו. You will always be the one to hold me. You will always be the one who knows me. משפחת טרסוב, מה קורה? אני נמצאת עם החיים שלי. מה קורה, מיילו? מה אתה עושה פה היום? תספר לנו. מקליט. מה באת להקליט? בלעת את הלשון, ילד. אנחנו בעצם הגענו להמשיך את ההקלטות לשיר החדש של מיילו ומשפחת טרסוב, ואנחנו פה, החבר'ה המגניבים, מאחורי הדלת, סגורים אביחי וג'וזף, וטוב שכך, אוכלים אחד לשני את הראש. יופי, מיילו. היי, שלום לאביחי ולג'וזף. פה קורה כל הקסם. בדיוק. מטבח. פה המטבח. משלים את כל הדבר הזה. גם בבית אתה יכול להיות סושף. אני לא סושף, אני השף. השף. אז אנחנו פה עם אלירן בעצם, שכתב את המילים ממשפחת טרסוב. אלירן ואני הולכים לעבוד עם מיילו, אז אנחנו נוכל להקליט אותו באולפן. אביחי הכיוון פה למיילו כדי שיוכל לעמוד את המיקרופון למצב הכי הכי נמוך. מיילו, אתה יודע שאתה הזמר הקטנצ'יק ביותר שהקליט פה אצל אביחי. מזל שאתה לא יותר קטן, אחרת בכלל לא היית מגיע למיקרופון. מה אמא אומרת בפוזה? גרוב, גרוב, מיילו. די, את כל שנייה אומרת לי. תגיד לך, חפרת לי, מערקת אותי. חפרת. מי זה הסטטיק הזה? מי זה? איזה גרוב, מיילו. איזה תותח היית היום, מיילו, חבל על הזמן. הייתי. גם אתה היית בסדר. מיילו, אתה יודע שנראה לי שסיימת את החלק של ההקלטות שלך, של השיר? זה אומר שהשיר שלך מתקרב ומתקרב לסיום? יאללה, בוא במדרגות. במעלית אתה רוצה? ביי, נתראה. סתם. משפחת טרסוב שלי, קיבלתי עכשיו טלפון ממש ממש מלחיץ מהקופת חולים שלנו. כמו שאתם ראיתם בוולוג, לקחתי את ריו לעשות את בדיקות הדם שלו של גיל שנה. בדיקות דם מקיפות ראשונות. זה היה תהליך לא כל כך פשוט ולא כל כך נעים לקטנצ'י כזה ולאימא שלו כמובן. ומאז אנחנו בעצם מחכים לתוצאות, ואני הייתי בטוחה שהכל בסדר גמור ואין לי מה לדאוג. עד שבעצם קיבלתי אתמול טלפון ממש ממש מלחיץ מאחות של קופת חולים. היא אמרה לי, קיבלנו את התוצאות של בדיקות הדם שעשית לריו, והתוצאות ממש ממש לא טובות, ואת חייבת לקבוע תור במיידי לרופא שמטפל בו בשביל לראות בעצם מה צריך לעשות עם התוצאות האלה. ואני ממש בלחץ, חושבת על הגרוע מכל, אין לי שמץ של מושג מה הסיפור עם הבדיקות דם של ריו. הוא ילד בריא, הכל נראה בסדר. אני עכשיו הולכת להוציא את ריו יותר מוקדם קצת מהגן. קבעתי בעצם את התור האחרון הדחוף שהצלחתי להשיג לרופא שלו, ואני הולכת לקחת אותו לנסוע לקופת חולים. מצד אחד אני מקווה לטוב, אבל מצד שני זה נשמע כמו הגרוע ביותר. שלום דודינה שלי. שלום חבגן צ'יקי. שלום, מי זה? אז הגענו לרופא המטפל של ריו, שעבר איתי על תוצאות בדיקת הדם שעשינו לאחרונה. הוא בישר לי שמצב הערכים שלו לא טוב, והמשמעות היא שבעצם ריו אנמי והוא חייב לקבל טיפול. בריו הקטן שיד יש אנמיה, זה לא סתם שחסר לו ברזל, זה בעצם בעיה בספיגה של הברזל בגוף. והמשמעות בעצם שזה לא רק אוכל, אני צריכה עכשיו לתת לו ברזל בכמות משולשת ממה שהוא היה מקבל ולהיות במעקב על זה. הוא אמר לי גם לתת לו תזונה שהיא עשירה יותר בברזל, להגביר לו בעצם את כל אלו בתפריט. חג פורים שמח ומתקרב אלינו. אני עם האפרוח הראשי לבית משפחת טרסוב, אחרי הבשורות הלא כל כך משמחות ויש להגיד קצת מדאיגות. אני והנסיך הראשי שלי, אנחנו הולכים ביחד לעשות הפתעה כיפית לאמא ולמיילו ולהכין להם משלוח מנות, אבל לא סתם, עם הממתקים הכי שווים. זה הולך להיות משלוח מנות מהאגדות. נשיקה. חיים שלי, את נשיקה? גם הנשיקות. וואו, לא מפסיק. נשיקה לאמא. חיים שלי. תראו, הכל פה כבר באווירת פורים. נראה לי ריו באלה מכל מה שקורה פה מסביב. נראה לי לא היית בקניון מאז שנולדת, אם בכלל. הוא בשוק.
כשריו בעצם נולד הייתה קורונה, הקניונים לא היו פתוחים, וברגע שבעצם נפתחו הקניונים והוא קצת יותר גדל, כבר היה בתוך הרוטון. אני בדרך כלל מגיעה לעשות הסידורים שלי בבקרים כשהוא בגן, אז נראה לי שהוא אף פעם לא היה בחלל כזה שנקרא קניון, ובגלל זה הוא בשוק. כל האטרקציות שקורות פה מסביב וכל הגירויים. טוב, אני רואה שאני מתקרבת לחנות. אתה תעזר לי? אז השנה הולך להיות משלוח מנות לאמא ומיילו מהחלומות. זה לא יהיה עוד אוזן אמן מאופשת, זה הולך להיות משלוח מנות שהם יעופו עליו. אז בואו נבחר ביחד ונעשה לאמא ומיילו משלוח. מה זה, אתה מפהק? אני רק מדברת על משלוח מנות ואתה מפהק? טוב, אמא ומיילו מטורפים על דגני בוקר מיוחדים. אני יודעת שזה לא הבחירה הראשונה לשים דגני בוקר בתוך משלוח מנות, אבל אם אני אבחר דגני בוקר, זה יהיו כאלה ש הם יהיו מטורפים עליהם. וואי, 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 זה נראה טוב, תראו. זה כמו קריות, אבל עם שלושה מילואים שונים. אני רוצה לחפש את הדברים הממש ממש ממש מיוחדים, ונראה לי הולך לפנק את עצמי בקפה של סטארבקס. תראו איזה טעים, יש פה מלא פרפצ'ינואים. נראה לי לוקחת מכזה, הבית הטעים, ים, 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 ים. וואו, וואו, תראו, יש פה גם שוקו של מילקה, עם מלא, איזה טעים, ושל M&M ושל סניקרס. וואי, אני חייבת לקנות להם איזה פופקורן ממש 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 שווה. טוב, פופקורן אחד, טעים, חייב. יש את זה. יש את זה, יש את זה, וואי וואי. טוב, אני לא מתכוונת לגלות לכם איזה מהפופקורנים אני הולכת לבחור. אני אראה לכם אחר כך את כל המשלוח מנות שאני ארכיב בבית, וצריך לבחור מלא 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 דברים. יש פה מלא מלא דברים שאני לא מכירה. מה זה הדבר הזה? זה קצת הפתעה, אמור להיות צעצוע וזה שוקולד. אה, מגניב. יו, אני לוקחת להם שניים כאלה, זה אדיר. וואי, זה נראה ממש ממש טעים. יו, זה נראה לי ופלים קטנים שמצופים בשוקולד של קיטקאט. טוב, אני חייבת לקחת לי כזה אחד. אני תואמת. תדעו לכם שקיטקאט זה אחד השוקולדים האהובים עליי. תרצי גם? טעים? לא. איך? איך זה לא קיים? איתם ביס, לא הכל. תוציא. זה, הוא לא משחרר. טעים. כן. טוב, נראה לי מישהו פה אישר את זה. טוב, זה נראה גם ממש ממש מגניב. אריזה של כל אלה. זה ביצים קטנות של סמארטיז, או הבייקים הקטנים של האוראו. איזו התלבטות. נראה לי רוצה עוד שוקולד. מישהו פה מבסוט. יש פה סקיטלס שבחיים לא ראיתי. מסתבר שהם בטעמים של יוגורט ופירות. ריו, מה עוד ניקח? עשית נשיקה? איי, איזה קטוטי נשקני אתה. נראה לי השוקולד פה מביא את ריו למצב רוח של נשיקות. תראו, זה נראה קורנפלקס כזה. טיטי אורז תפוחים, מצופים שוקולד. זה התלבטות, מה ניקח ריו, את זה או את זה? זה נראה ממש מעניין, וזה נראה גם ממש טעים. בקיצור, יש פה מלא מלא דברים היסטריים, ואני הולכת להמשיך, להעמיס פה, יחד עם ריו, עוד הרבה הרבה דברים טעימים. נחזור הביתה, נארוז את זה למשלוח מנות, ונראה להם את הכל. טוב, חזרתי הביתה, הכנתי קופסה עצומה, ואני הולכת להראות לכם את כל הממתקים החטאים. טיפים, מאוד מקווה שהקופסה תספיק לי, כי אני נראה לי נסחפתי קצת, קניתי יותר מדי. אז כן, הייתי חמה על זה, תראו את הקורנפלקס המטורף הזה של קלוגס, קריות בשלוש טעמים, אני לא ראיתי את זה בשום מקום, בא לי לטרוף את זה. נכנס למשלוח מנות, בחרתי גם את הפופקורן הזה שמגיע עם סוכריות גומי דובונים, וגם את הפופקורן הזה שמגיע עם זילוף של שוקולד. תשאירו לאימא קצת בבקשה. אני קניתי להם את שני הפז האלה, גרסה מוגבלת של החיפושית המופלאה לאמא ולמיילו. נכנס סקיטלס כזה שמעולם לא ראיתי, שהוא בעצם בטעמי פירות יוגורט. אי וואי וואי, גומי של סופר מריו. לאמו שקניתי את פיצ'ז הנסיכה, למיילו קניתי את מריו ולואיג'י. אימא, יש פה גומי לשנה שלמה, עד פורים שנה הבאה זה יספיק להם. לא חשבתי נכון את הגודל של המשלוח מנות, זה מתחיל פה להתמלא. עוד שנייה, אין לי מקום, אני חושבת שקניתי את הקופסה הענקית ביותר. קניתי להם את הפצפוצים האלה שמצופים בשוקולד חלב. תביא לי את זה מהר. ג'וזף החליט שהוא מספח לו, תביא מהר. אם הילדים ירצו לחלוק איתך, הם יחלקו איתך. כל עוד הם לא החליטו, זה הולך למשלוח מנות שלהם. קניתי להם את הסמארטיז האלה, הביצים שוקולד הקטנות האלה של סמארטיז עם מלא. את הקיטקאט הזה, טוב, שהייתי חייבת לטעום אותו, אז אולי אני אשאיר אותו לעצמי. טוב, נראה לי זה יישאר לי ולריו. וקניתי להם את הליקבלז האלה של אוראו. יש פה בעצם ארבע. ימי! תקשיבו, האריזה פה מפורקת. נראה לי זה הולך להיות משלוח המנות המושלם. ואם כבר במשלוחי מנות אנחנו מתעסקים,
מסכים, אז אני מזכירה לכם שמשלוח המנות המטורף של משפחת הרסוב אליכם. סיריוס אס, עם שלטים, עם גיים פאס, זאת אומרת משחקים חופשי לשנה שלמה, ושבוע הבא מכריזים על הזוכים אצלי בבלוג שיעלה בשישי הבא. אז יש לכם שבוע אחרון להיכנס להרשמה, בשישי אנחנו מכריזים על הזוכים. מה אתם בעצם צריכים לעשות כדי לזכות באקסבוקס משלוח המנות המטורף הזה של משפחת הרסוב למשחק משפחתי מושלם? להיות מנויים לחמשת הערוצים שלנו, לרשום פה בתגובה, ולהיות מנויים לניוזלטר של האתר שלנו. אז אם אתם רוצים להשתתף ולקבל משלוח מנות אליכם הביתה ממשפחת הרסוב, תעשו את כל הדברים האלה בהכרזה ביום שישי בבלוג של שבוע הבא. אוהבת אתכם מלא ונתראה.